מאמר שאני רוצה, מחקר שאני רוצה להציג לכם היום, ואני כן, אשמח אחר כך לשמוע הערות, זה מאמר שנכתב במקור ל-NYU, דווקא בכנס שפרופסור אסטריק ארגן. אני עושה לו עלייה לישראל, כי הוא נכתב לקהל אמריקאי, והתאמתי אותו עם תודה מיוחדת לנציבות שוויון בעבודה, שנתנה לי את הנתונים הישראלים העדכנים, ולחנה קופר, ואתם תראו את זה בהמשך. בכל מקרה הוא נקרא Gender Pay Gap, פערי שכר בין נשים וגברים, כתופעה בינלאומית, ושואל את השאלה, האם נשים אשמות, שככה, הכנתי הרבה חומר, אבל בואו נראה עד כמה. כמובן שהמאמר זמין בגוגל, בפרסומים של ייל, כך שאין בעיה להשיג אותו ולהתעמק. אז נתחיל מהעובדה המאוד מעניינת והלא מובנת מאליה לדעתי, שנשים מרוויחות פחות באופן עקבי בממוצע מגברים. זוכרת שאובמה, הנשיא אובמה, כן, באחד מהרעיונות שלו, אמר שסבתו שגידלה אותו, שעבדה בבנק, היא גילתה אחרי שנים שכל האנשים שהיא קידמה, אפילו שהם היו תחתיה, הם הרוויחו, הגברים הרוויחו יותר. הייתה תביעה בארצות הברית של קרי סלימן, שגילתה בתהליכי בנקרפסי, בתהליכי פשיטת רגל של החברה, שהיא הייתה מהנדסת, וכל הגברים שהיו כפופים לה בתפקיד הרוויחו יותר. אז היא כמובן שאלה למה בתביעה, אז מה שאמר המעסיק, הוא אמר, תראי, יש להם משפחות, אבל הם לא צריכים לטפל במשפחה, אז הם צריכים יותר כסף, ואז צריכה לטפל במשפחה, זה לא שווה לך יותר. וכאן עולה הטיעון, לדעתי, מאוד בעייתי ומאוד מאתגר, שנשים מרוויחות פחות, לא בגלל איזושהי אפליה שנעשית נגדם, אלא בגלל הבחירה שלהם, בגלל העדפה שלהם לטפל בבית ובמשפחה. ואני אומרת, רגע, הנושא הזה הוא מורכב יותר, והטענה שלי המרכזית במחקר, שהתמונה הרבה יותר מורכבת, ייתכן שהמשפחה והטיפול בבית ובמשפחה מסבירים חלק מפערי השכר, הם בטח לא מסבירים את התופעות שמיד נראה, ובעקבות פרופסור ויקי שולץ, אני מציעה הסבר שונה, הסבר שאומר, זה לא שנשים יושבות באיזה מדורה ואומרות, אני לא רוצה להרוויח, אני לא רוצה להתקדם, אני רק רוצה להחליף חיתולים ולבשל פסטה, אלא יש כאן איזושהי חסימה מבנית, דיברנו על תקרת הזכוכית, והחסימה הזו לא נותנת להם אפשרות להתקדם במרחבים שהם היו יכולים להתקדם אליהם, ובעצם מחזירה אותם, לא תמיד מתוך בחירה, אלא מתוך אילוץ, למקומות שנוח בהם יותר, כי אוקיי, לא קידמו אותי, אז לפחות אני אחזור למקומות שבהם אני יותר מתקבלת באהבה ומרגישה יעילה ותורמת, אז הטיעון הוא שנשים, בגלל המבנה, נתקלות בתקרת זכוכית או בדלתות סגורות, ולכן באופן רציונלי הן מחפשות, הן מבקשות שכר נמוך כמו בהום סנטר, נתייחס לזה בהמשך, ולכן הטיעון כאן שפערי השכר הם לא תוצאה של העדפת נשים, אלא הם תוצאה של אפליה או חסימה מבנית ואפילו מכוונת, או לפחות רשלנית, נגד נשים, ואילו הזדמנויות עולמות היו פתוחות בפני נשים, המציאות הייתה שונה. למרות זאת, עדיין מעסיקים, הדעה הרווחת בקרב מעסיקים, בקרב גברים ובקרב נשים, היא ש... ועשינו איזה מחקר שנה שעברה וראינו את התוצאות, ויש גם תוצאות שתראו מיד, היא שהעדפה של נשים היא שגורמת לפערי שכר. אז ראשית, שוב תודה לחנה קופר מנציבות שוויון ההזדמנות בעבודה, ובואו נראה קצת נתונים מאוד מאוד בקצרה על פערי שכר מגדריים בישראל. אז הופתעתי לגלות, נראה לי שהאחוז אפילו קצת עלה פעם אחרונה שהסתכלתי על הנתונים, שפערי שכר מגדריים מגיעים ל-33% באוכלוסייה, פער גדול דווקא בקרב יהודים לא חרדים. בנוסף, פערי שכר מגדריים, לדעתי נכון יותר לבדוק אותם פר שעה ולא למשכורת, כיוון שהרבה נשים עובדות משרה חלקית, אבל להפתעתנו גם שמסתכלים בשכר פר שעה, שהיה אמור להיות אפילו יותר, אם אישה עושה את עבודה רבה פר שעה, אז לפחות זה היה צריך להיות שווה, או אולי אפילו יותר לנשים, ואנחנו רואים שפערי שכר אמנם מצטמצמים, אבל עדיין עומדים על 16%.
פר שעה. אנחנו רואים שנשים מרוויחות יותר במקצועות גבריים, אוקיי, מהנדסים, אדריכלים, די ברור, אבל נשים מרוויחות פחות, סליחה, גברים מרוויחים יותר במקצועות גבריים, אבל גם במקצועות נשים, גברים מרוויחים יותר. זאת אומרת שגם אם אנחנו מדברים על אחיות וגננות ומטפלות, אז מספיק שיהיה איזה גבר אחד בסביבה או כמה גברים, ואז עושים את הממוצעים, ואתם רואים כאן עובדות במעבדה, כמו שאמרתי, סטטיסטיקה היא כוח, סטטיסטיקה מראה את התמונה האמיתית, לא מתייחסת לאדם ספציפי שממסך על השאר, מה שאנחנו קוראים עלי תאנה, ולכן הסטטיסטיקות חשובות. פערים מגדרים קיימים בכל ענפי הכלכלה, כן? אם אנחנו מסתכלים על, כמו שראינו, נדלן, שירותים פיננסיים, ואנחנו אומרים איפה קיים יותר, אז אנחנו אפשר לראות את הענפים כמו שירותים פיננסיים או חשמל ומים שבהם זה קיים יותר, ויש כאן גרף נהדר מנציבות שוויון הזדמנויות בעבודה, שמראה לא רק את הפערים, אלא גם את השכר האבסולוטי, כמה אלפים מהווה ההפרש, וזה אלפים רבים בתא המשפחתי. עכשיו, נתון מאוד מעניין, ובעצם התחלתי ממנו, התחלתי מפערי נתונים, זאת אומרת שישבתי בהרצאה בייל, ואז שמעתי הרצאה על פערי שכר, ואז אומרים, רגע, 77 cents per dollar, ואז אני אומרת, רגע, וזה בדיוק הפער שבישראל, זה לא יכול להיות שרמת הדיוק היא כל כך גבוהה. הסתכלתי על מחקר שנעשה דווקא ב-Swiss Institute of Comparative Law, שקרניץ מגיעה ממנו, ואני רואה פתאום שפערי שכר מגדרים קיימים בכל העולם. זאת אומרת, יש כאן משהו הרבה מעבר ל... העדפת משפחה או סיבה זו או אחרת, כי אנחנו רואים שזה קיים בכל העולם, ובמדינות שהכי פחות היינו מצפים למצוא פערי שכר, כמו בגרמניה או באיטליה או בדנמרק, אז אתם יכולים לראות את פערי השכר הגבוהים, האדום הרי 25%, אבל אתם יכולים לראות גם את, כן, את מרכז אירופה עם 20-25% ואת הנתונים. אז כמו שאני, המחקר מתחיל באמת בשאלה, מה הסיבה המקובלת לפערי שכר, ואנחנו רואים תיאוריות על גבי תיאוריות, על ההון האנושי, כן, שסך הכל לאישה יש איזשהו כמות זמן ואנרגיה מוגבלת, ואז היא מחלקת אותה, ואיך היא מחלקת אותה, ככל שהיא תחלק יותר, יותר במשפחה, זה יהיה פחות בקידום בעבודה. אתם לראות את המחקר של בלן וג'קסון, יש לנו, איך אז אומרים, אוקיי, בזה שהיא בחרה במשפחה, אז יש כאן העדפה של משרה חלקית, העדפה של משרות ללא מחויבות, את אותה סגרגציה, כן, אופקית, העדפה של מקצועות נשיים, שהיא מרגישה שם טוב יותר והשכר נמוך יותר, אז אין כאן שום רצון להרים נשים או אפליה, אלא, כמו שאמרתי, העדפה, ואני חוזרת ואומרת, לדעתי, זה במקרה הטוב הסבר חלקי, ובמקרה הבעייתי יותר, לא רק שזה שגוי, אלא שזהו בדיוק מקור הבעיה. כמו שאתם רואים כאן בציור, ככה בחרתי את הציורים בקפידה, כן, אז כאילו, אישה עולה בסולם יחד עם גבר, אבל פתאום היא אומרת, רגע, לא, אתם יודעים מה, אני ארד כמה שלבים ואתפל במשפחה, והשאלה אם הסולם הוא באמת פתוח, או שבאמת חסרים בו כמה שלבים כדי לטפס גבוה. אז כאן אתם רואים שוב סטטיסטיקה שמראה, ככה התפלאתי עד כמה הסטטיסטיקה הישראלית תואמת לחלוטין את הטיעונים שכתבתי למחקר אמריקאי, מעסיקים סבורים שלחלוקה לא שוויונית, כן, ההשפעה הגדולה ביותר על פערי שכר. אז אני אתן לכם כמה מהארגומנטים שאני מביאה במאמר. וראשית, בואו נראה אם מחקרים באמת תומכים בטיעון הזה של העדפת נשים כגורם לאפליה בשכר. אז ראשית, ראינו כבר שהפער בשכר קיים גם בשכר לשעה. כך שזה לא, כן, שהמשפחה כאן לא רלוונטית, כי גם שאישה עובדת, בזמן שהיא עובדת, משלמים לה פחות. עכשיו, הפער בשכר, וזה מאמרים, מחקרים שנעשו בחול, אבל אני בטוחה שאפשר למצוא את הפערים האלה גם בישראל, קיים גם לגבי נשים שלא רוצות ילדים, ומצהירות שאינן רוצות ילדים או רווקות. גם הן מרוויחות פחות. הפער קיים בנשים וגברים שרק סיימו קולג' בארצות הברית, זאת אומרת שהם רק אין להם עוד משפחה ואין להם עוד ילדים, ועדיין מציעים להם פחות. והפער קיים גם במדינות שהילודה היא מאוד נמוכה, כמו בגרמניה, ועדיין בגרמניה עם 1.7 ילדים למשפחה, אני מבין, אני נפגשת עם הקולגות שלי בכנסים בגרמניה, ואני מדברת על הילדים, המשפחה, והם על ככה, החתול והכלב, אז כל אחד אני מכבדת את כולם, אבל גם במקום כזה לא הייתי מצפה שיהיה פערי שכר של 22%. הפער קיים גם כשנשים אומרות, יש לי טיפול במשפחה, יש לי עזרה, יש לי אמא, יש לי סבתא, יש לי בעל, יש לי אופר, אני רוצה להרוויח יותר, גם שם זה קיים. הפער קיים בכל תחום, באקדמיה, בתעשייה, כמו שראינו. אז הפער קיים בכל מקום, אני חושבת שהמחקר הסטטיסטי מראה שזה לא בדיוק העדפה של המשפחה, כי הוא קיים גם כשהעדפה הזו אינה קיימת, למרות שאתם יכולים להגיד, אוקיי, אם גם לא רוצה ילדים, אבל היא נפגעת מהסטטיסטיקה הכללית.
וכאן שוב אתם רואים פערים מגדריים בכל תחום. אני חושבת שהאקדמיה זה דוגמה מדהימה. יש יותר נשים שמסיימות תואר ראשון, ויותר נשים שמסיימות תואר שני, ויותר נשים שמסיימות תואר שלישי, אבל אז כשזה מגיע למרצה זה כמעט שווה. כשזה מתקדם למרצה בכיר, אז אתם רואים את ההבדל בין גברים לנשים. כשאתם רואים פרופסור חבר, זה בכלל לשבור את התקרה, ופרופסור מן המניין, מדינות כל העולם בכנס שהייתי ככה על קידום באקדמיה, מגיעות ל-13% נשים, שזה באמת נתון מדהים, וגם בתפקידים, דיקנים וכדומה. זאת אומרת, זה רק להסתכל על הגברים שמתקדמים ולשאול מה כאן קורה. מחקר מעניין שדווקא פורסם בישראל על ידי יפית אלפנדרי ב-2011, היא בדקה אם באמת העובדה שנוספות נוספים ילדים ומשפחה, במיוחד ילדים קטנים, מתחת לגיל 10, כן? האם זה משפיע על השכר של אנשים? והיא מצאה, אני ככה, המחקר הזה זמין, ואני אשמח לשלוח אותו אם תרצו, אבל היא ראתה שהכנסת נשים שכירות בגיל 30 ו-40, זאת אומרת שהם כבר אחרי ההשכלה, והילדים מתחילים ככה להיוולד בגילאים מאוד נמוכים, אז זה מעניין שאם כל ילד שנולד במשפחה, השכר דווקא עולה למי שנשארת בשוק העבודה. אוקיי, אז היא מסבירה, יש ילד אחד והצרכים גדלים ויש יותר הוצאות, אז מבקשים מעלה, אז השכר עולה, אבל השכר גם לגברים וגם לנשים עולה עם כל ילד שנוסף למשפחה, אבל הפער הולך וגדל. שזה שוב מראה שאולי זה לא העדפה, כי עובדה, נולדים ילדים והשכר עולה, אבל הוא לא עולה כפי שהוא צריך לעלות. זה נתון אחד, זה אותם נתונים. נתון שני מדבר על כך שלמה נשים בעצם מרוויחות פחות, אוקיי? אם זה לא המשפחה, אז אולי בגלל שהן לא מעריכות את עצמן פחות והן לא יודעות לדרוש. זאת אומרת, ובאמת יש מחקר וספר שנכתב בעקבו, מאוד מעניין, יש לכם כאן את המראה מקום, שבדק עד כמה נשים מבקשות שכר במקומות עבודה. אז הוא נתן לסטודנטיות ולכל מיני מתנסות, ולגברים ולנשים, לעשות את אותה עבודה, והוא שאל כמה זה שווה, אתם רואים את ה-his ו-her. אז גברים העריכו את השכר, את העבודה שלהם, את אותה יחידת עבודה הרבה יותר גבוה, ונשים העריכו אותה הרבה יותר נמוך. ואז הם עשו את בדרך אחרת. הם נתנו להם, אומרים, עכשיו את מרוויחה $30. כמה זמן תעבדי? או בדקו כמה זמן היא עבדה כדי להצדיק את $30, מסתבר שהיא עבדה X זמן. והגבר עבד X פחות 30%. זאת אומרת שהיא גם העריכה את $30 האלה, הם שווים זמן עבודה רב יותר. ואז היא אמרה, אתם רואים, נשים, המסקנה שלה הייתה, נשים מעריכות עצמן פחות, הן לא יודעות לבקש, אם הן היו דורשות במסע ומתן סכום גבוה יותר, אז הן היו מקבלות משהו כמו העובדות של הום סנטר, כן, של האישה שביקשה פחות וקיבלה קצת יותר, והגבר שקיבל, ביקש הרבה וקיבל, והשאלה אם זו אפליה, למה זה אפליה? היא פשוט ביקשה פחות. מה הם רוצים שהמעסיק יתנדב? אבל אני אומרת, לא, בואו נחשוב רגע. יש הסבר אחר. יכול להיות שנשים לא מעריכות את עצמן פחות כפחותות שווי, אלא יכול להיות שהן רציונליות, הן פשוט אומרות, בואו נראה מה הסטטיסטיקות בשוק, לא רק בישראל, בכל העולם. אז אין טעם שאני אתראיין למקום עבודה בהום סנטר ויבקש 100 שקל, כי אני לא אקבל את זה, ורעיון הקבלה יסתיים, אנחנו מאחלים לך הצלחה ברעיונות אחרים. זאת אומרת, פשוט לא יקבלו אותה, ולכן הבקשה של השכר הנמוך יותר, זו הערכה מאוד מאוד רציונלית, ולתזיז חשיבה אחרת על מסקנות של אותו ספר. ואני חושבת שהמחקר הבא ידגים זאת בדרך טובה יותר, כי מה שעשו בשלב הבא שבדקו את הצורה שנשים מנהלות מסע ומתן לקראת קבלת שכר, אז הם עשו דבר נוסף טריקי. הם אמרו, ברגע שהאישה יוצאת וביקשה פחות, פשוט דבר קטן נשאר על ה... זה הרי ניסויים, כן? נשאר על השולחן, על הדסק, הטופס, שגבר שישב לפניה והתראיין ישיר. ומה היא רואה? שהיא מבקשת 30 שקל והוא ביקש 100. מה לדעתכם קרה? מיד 99% מהבקשות, אחרי שהשאירו את זה במקרה, באופן שהאישה יכולה לראות, עלו לשכר ששווה לגבר. זאת אומרת שברגע, תראו כמה פשוט, אולי לא פשוט, אבל עד כמה יש, אפשר כמו שאומרים לפרוץ את זה ולפתור את זה, כי ברגע שיש שקיפות של השכר, כמובן שזה מאוד קשה בשוק, מנקודת מבט של מעסיקים, אבל עד כמה שקיפות כזו באה ואומרת לאישה, רגע, אני לא פריירית, אני יכולה לבקש יותר, ואכן נשים, ברגע שהם ידעו שיש, כן, גבר לפניהם שהתראיין על אותו תפקיד ועם אותם הישגים וביקש יותר, הם ביקשו יותר. ההסבר השלישי זה לא שנשים מעדיפות יותר, זה פשוט המשחק הכלכלי. מעסיקים צריכים לשלם למישהו פחות כדי להרוויח יותר.
ואז הם מחפשים את מי שמסכים, ואת מי שחלש, ואת המיעוטים, ואת אני לא רואה. אז תעשי ככה. אוקיי. ואז אנחנו שואלים את עצמנו, אז מה קורה כאן? באמת, למה משלמים לאנשים פחות? משלמים לאנשים פחות כי משתלם כלכלית לשלם להם פחות. והנה מחקר שהתפרסם ב-2011, הפתיע אותי מאוד, כי גם אנחנו עצמנו, כן, כנשים שבויות בקונספט של המשפחה, 72.5% מהאימהות לילדים מתחת לגיל 10 שעובדות משרה מלאה, מוכנות לעבוד עוד כמה שעות ביום, תמורת תוספת שכר משמעותית. ככל שהתוספת השכר כבר הפכה להיות כמה עשרות שקלים שהיא שולית, אז כמובן הם סירבו, אבל ככל שפתאום, אז הנה, נפתחו אפשרויות, יש תוספת שכר משמעותית, הן מסכימות לעבוד. מחקר של פרנקל עם שדולת הנשים דיבר על כך שנשים בהייטק מאוד מאוד שמחות ומרוצות, אז אולי בכך שהן אומרות, אנחנו מרוויחות יותר, המשפחה יותר מבוססת, זורמים תקציבים לתוך המשפחה, יש לנו עזרה, יש לנו אופר וכדומה. המחקר ממשיך, מדבר גם על ההיררכיה, יצרת קודקוד, על כך, על פרופסור, התיאוריה של פרופסור מקינון, שאגב פתחה את שובר שוויון אחד, וכאן אתם רואים את ההרצאה שלה לפני שנתיים בקריאה האקדמית אונו, והיא אמרה, זה הכל עניין של פוליטיקה, כן? הכל זה חלוקה של הון וכבוד וכוח, וככל שאנחנו נבחר, נקרא לזה מאפיינים אנדרוצנטריסטיים, מאפיינים שהם יותר גבריים בחלוקה, כמו שעות עבודה ארוכות, אפשר לדבר על זה עוד ועוד, אז כך נשים תמשכנה לקבל פחות, כך שכאן יש תפיסה הרבה יותר מבנית. אז ככה לסכם, אני אומרת, למרות שיש חקיקה אינטנסיבית בארצות הברית ובישראל, כי סטודנטים שואלים אותי, אוקיי, אם זה אפליה, סעיף 2 לחוק שוויון הזדמנויות בעבודה, חוק שכר שווה לעובד ועובדת על עבודה שוות ערך וכדומה, גם בארצות הברית, תילי תילים של חקיקה, איך זה שעדיין אין צמצום משמעותי בפערי השכר? אז אני אומרת שיש חוסר הבנה של הבעיה, והבעיה היא מבנית, והבעיה היא חסימה, והבעיה היא שאפשרויות אמיתיות אינן פתוחות בכל המגזרים לנשים, כפי שהן פתוחות לנשים, ובעצם הנשים מוצאות עצמן חסומות ומגודרות, וחוזרות למרחבים, לפחות כאלו שרוצות להתקדם, למרחבים שהן מרגישות יותר נוח בהם. וכאן, וכמובן הטיעון הוא שנשים אינן אשמות, ובאמת למסקנה הסופית אני רוצה לתמוך את הכיוון הזה, בנתונים אחרונים, אז אני אומרת, מה אפשר לעשות? המחקר הוא מחקר אקדמי שמנסה להעיד על תופעה ולא התמקד בתוצאות, אבל אמרתי, אוקיי, לכבוד הכנס, אני כן רוצה להציע כמה הצעות. הצעה אחת, כמו שאמרתי, זה הנושא של שקיפות. הצעה שנייה, זאת אומרת, לעשות סטטיסטיקות, אם זה לא, כדי לא לפגוע בפרטיות, לפחות סטטיסטיקיות של אחוזים במקומות עבודה, של פערי שכר, בתפקידים מסוים, בלבל מסוים, ואני יודעת שיש פעילות חקיקתית בכיוון הזה. פעולה שנייה זה פעולה אקטיבית מודעת, החל ממיגור דעות קדומות של מעסיקים, וכלה בנקודת פעולות, ואני חושבת שזה לא ילך בלי חיוב לפעולה, ולא להשאיר את זה לרשות או בחירה, ואני רוצה להראות לכם רק כמה נתונים אחרונים לסיום, שרוב המעסיקים אינם בודקים פערים ברמת תגמול, זאת אומרת ש-67% מהמעסיקים לא בודקים עם אנשים במקומות העבודה שלהם, באמת, הם אומרים, כל דבר זה אישי. שזה כבר נתון בעייתי, כי רק הסטטיסטיקה בתוך מקום עבודה, אפילו אם הם לא יפרסמו אותה, כבר תלמד אותם על ההבדל. מעסיקים בסקר שנעשה, אינם מודעים בכלל לקיומם של פערי שכר, אנחנו משלמים לכל אחד כמה שהוא שווה, אבל תעצור רגע, תחשוב, תעשה סטטיסטיקה. אם נחייב אותך לעשות סטטיסטיקה, אז האמת יכול להיות שהיא תוביל לשינוי. מועסקים אגב, כן רואים דרך תקרת הזכוכית וכן מודעים לפערי שכר, גם שרוב, הרבה פעמים אחוזים הם אחוזים סודיים. עכשיו, הרבה מעסיקים מחויבים, תראו, התחייבות, 56 מהמעסיקים שנבדקו, מחויבים לשוויון מגדרי במקומות העבודה שלהם. אבל מה הם עושים עם זה? אז אתם רואים שהם לא עושים הרבה. זאת אומרת, העובדה שהם מחויבים זה דבר אחד, אבל בפועל לא נעשים דברים כאלו. והתוצאה היא לסיום שישראל הופכת להיות, כן, אחת משיאניות פערי השכר במדינות המודרניות, ב-OECD, זה לא שלא, שפתרנו את הבעיות במקומות אחרים, אבל אני חושבת שמודעות ופעולה נכונה, כמו שאני אומרת, של כל הגורמים שיושבים כאן היום,
באמת יכולה להביא לשינוי, ואולי גם אם לא צמצום הפער, שזה לפי חישובים סטטיסטיים יקרה עוד 10,000 שנה, אבל או השבעתו, אז לפחות צמצומו. אז תודה, וכן, שיהיה לנו כוח להמשיך הלאה.